שלום חברים, היום אני רוצה להראות לכם טריק איך עושים אורז מלא בחיסכון של חשמל. זאת אומרת, על כל כוס אורז אנחנו שמים שתי כוסות מים, אוקיי? כפול מהכמות אנחנו שמים מים, ואז מרתיחים את המים, אוקיי? ואחרי שהכל מבעבע, מכבים את הקירה החשמלית ומשאירים את הסיר על הקירה החשמלית, אוקיי? משאירים את זה, שמים טיימר לחצי שעה. אחרי חצי שעה האורז יהיה מוכן, אפילו שהקירה לא עבדה חצי שעה. זה פשוט מדהים, זה חיסכון, חיסכון באנרגיה, חיסכון בהשחטה, וזה פשוט מאוד מעולה. מי שמכיר אותי בערוץ יודע שאני מנסה לאכול רק פירות, אוקיי? אני ממש לא מבסוט מזה שאני אוכל גם אורז מלא, פשוט האורז מלא משביע אותי, ו אני לא יודע איך להסביר את זה. בעבר הייתי יכול חודש שלם לאכול רק מלון, או בעיקר מלון, דברים כאלו, והייתי מרגיש מסופק. כאילו גם אם היו מבשלים אוכל בבית, זה לא היה מגרה אותי. הייתי מסופק, כאילו ממש. באיזשהו שלב האיכות של הפירות נהייתה גרועה יותר, והגעתי למצב שהפירות לא מספקים אותי. חסר לי מליחות, אתם יודעים, יש סלע מלוח, זה נקרא סלע הימלאיה, מלח הימלאיה או משהו כזה, ואם היו שמים את הסלע הזה לעצים שייתן להם מינרלים, אני בטוח שזה היה נותן לנו פירות באיכות טובה יותר. וזהו, אז אני עכשיו במצב שאני אוכל גם אוכל מבושל, אבל אני בסוף אמצא את הפורמולה איך לאכול רק פירות. אני אמצא את הדרך הזאת ואני לא מתייאש, כי אין דרך חיים אחרת, אני חייב למצוא דרך לאכול רק פירות. ואמרתי שבינתיים שאני נמצא בדרך עד שאני אגיע אל היעד, אני אשתף אתכם בתגליות שמצאתי שבעצם יכולים לעזור לנו להיות עם מצפון קצת יותר נקי. יש שם פחות זמן של השחטה שפועלת, זה נראה לי פחות גרוע, אוקיי? אז זהו, אמרתי שאני אשתף אתכם, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מעוניינים להירשם בערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע. בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.